ואני הייתי די בטוחה שאף אחד לא אוהב לספיידר אותי בגלל סוג החומרים, וזה באמת לא קרה. אז לצד הספרות הכתובה שהותיר אחריו הרב עובדיה, יש בידינו גם אלפי שעות הקלטה של דרשות בעל פה. עושר והיקף יצירתו בכתובים ובדבורים הם באמת אחד מתרומותיו המובהקות של הרב יוסף ליהדות המאה ה-20. לדעתי גם מכרה זהב למחקר השקפת עולמו הדתית של הרב יוסף. אני רוצה להתחיל עם דוגמה שתמחיש את הפער העצום בין כתיבה ודיבור. הנה דוגמית של כתיבה הלכתית. ביבי עומר, הרב יוסף מסביר, כי המבטא האשכנזי משובש, כי האשכנזים טולטלו בין המדינות, ואילו הספרדים נשארו במקומם לאורך דורות רבים. ואז הוא מזכיר משהו שהוא רגיל לעשות כשהוא דורש, וזה להזהיר את בני ישיבות הספרדים. אז אנחנו יכולים לדמיין כל מיני ביצועים של כיצד הרב מזהיר. אנחנו יכולים לדמיין אותו גואל, אנחנו יכולים לדמיין אותו מתחנן, נכון? אפשר לדמיין מה זה להזהיר. אבל בפועל, מי שיודע, יודע כיצד הייתה נראית אזהרתו השנתית לספרדים שלא לשמוע קריאת זכור אצל האשכנזים. אז בואו נשמע. קראתי לפרשת זכור, כמו שאומרים הספרדים, הוא נשמע כמו אשכנזים. וכל אשר רוצו, אוכל, מולק. מה זה מולק? המלך. אומרים, המולק. זה. אז באמת בדרשה הזאת, הרב יוסף מפגין שליטה תרבותית בנבחי התרבות, והוא עושה חיקוי פרודי, והוא... או שהדברים שקוראים באותו רגע לא מתמצים במילה להזהיר. אוקיי? והפער הזה בין הכתיבה ההלכתית ובין הדרשה ההלכתית הוא עצום, ולא ייתכן לדעתי היום להסתפק בכתיבה ההלכתית. ועל זה אני רוצה לדבר בצורה יותר מסודרת לאורך המפגש היום. אוקיי, אז עכשיו זה תמיד עושה ככה. אז מה הטענה, מה הטענה שלי? אני רוצה להגיד שבמחקר הנוכחי מעדיפים את הכתיבה ההלכתית על פני הדרשנות, בגלל שהכתיבה היא עילית, היא עוברת עריכה, היא יותר דייקנית, היא יותר אליטיסט, היא יותר ריגורוזית. דבר שני, אם כבר להסתמך בדרשות, אז להשתמש להיעזר בדרשות כתובות. יש קבצי דרשות במאור ישראל, רמת הצוות, הדברים קיימים. אז אם אתה כבר רוצה לצטט מדרשה או את רוצה לצטט מדרשה, תשתמשי בדרשה כתובה וערוכה. אני ממש חולקת על שתי ההנחות האלה. גם על החלוקה הדיכוטומית בין עממי ואליטיסטי יש לי בעיות עם החלוקה הזאת. ומה שאני מציעה במקום זה לעשות עיון ספרותי בהוראת ההלכה בדרשות בעל פה. עיון ממש דייקני במה קורה בזמן הדרשה בהשוואה למה קורה לפעמים ממש באותו עניין. אני אביא כמה נושאים, שתי הדברים, אני בחרתי נושאים קטנים, אין פה חידוש גדול, אני רק רוצה להציג את המתודה. הדבר הראשון שאני רוצה להציג אותו, יכול לעניין מי שרוצה לדבר, נגיד למשל, לשאול האם יש פרוטו-פמיניזם חרדי אצל הרב עובדיה יוסף. אוקיי, נגיד זאת שאלת המחקר. אז יש תרחיש הלכתי שבו אישה צריכה לקדש לבעלה, ואפשר לבדוק איך הוא בדיוק מנסח את התרחיש בכתיבה, ואיך הוא מנסח את התרחיש בדיבור. עוד רגע אני גם אגדיר מה זה תרחיש הלכתי, והדוגמה השנייה שאני אביא היום היא מה קורה כשהרב עובדיה בעצמו הוא דמות בסיפור שהוא מספר. מה קורה במצב כזה? קוראים לזה בספרות התלמודית, קוראים לזה סיפור מעשה. כאשר מסתכלים לנו סיפור על איזה רב, ומזה לומדים לך. מה קורה כשהרב עובדיה נהיה הסיפור? ואני רוצה להראות איך הוא מחליף עמדה. אם בכתיבה ההלכתית הוא מופיע כפוסק בדין, כשהוא מספר את הסיפור עליו, הוא הופך להיות בעל דין, שבא להתלונן על רב אחר שפסק אחרת ממנו, והוא בטרוניה לאיזה גורם שלישי, ובא להתלונן על זה. אז זה שני הדוגמאות שאני הבאתי, הן אולי קטנות, הדוגמה השנייה אולי קצת יותר דרמטית, ואני חושבת שהדברים האלה נכונים. עכשיו רק לעניין מה זה התרחיש ההלכתי. תרחיש הלכתי, יש בכתיבה ההלכתית דין ותרחיש. תרחיש, למשל, שכח להגיד יעלה ויבוא. חוקרי ספרות יסכימו ששכח להגיד יעלה ולבוא, ויבוא זה סיפור מאוד קטן. נראה לו זה מישהו, לא יודעים איך קוראים לו, קרה לו משהו. ואז דין ההלכתי. כמעט תמיד בדרשה, אם יש תרחיש בהלכה, התרחיש הזה מתנפח. נותנים יותר פרטים, קצת בשר, ככה שיהיה יותר מעניין. אז אני מתעניין במצבים שבו התרחיש ההלכתי, כפי שהוא מופיע בספרות ההלכה, כולל כל מיני דברים מסוימים שבדרשה חלקים מהתרחיש נשמתים או חלקים אחרים נוספים, ואני גם מתעניין במצבים שבהם יש רק דין
ללא תרחיש, ופתאום בהדרשה מופיע תרחיש. ובתרחיש האלה יש כל מיני פרטים, פתאום יש אישה, פתאום יש כל מיני דברים שלא היו בדין, וזה משקף את הרצוי ואת המצוי. אז זה היה זה. עכשיו בואו נדבר על הדוגמה של הלכות שבת. אז בכל סיני, זה המקום היחיד שזה מופיע אצל הרב עובדיה יוסף, כתוב, הוא מדבר על זה, שנשים מוציאות את האנשים ידי חובת קידוש, הועיל בהן מצוות על זה מן התורה כמותה. והוא מוסיף, לפי המשנה ברורה זה ממש ככה, משום צניעות נכון שהאישה לא תוציא אנשים ידי חובת קידוש, אלא כשהם מבני ביתה. וכאן, בכתיבה ההלכתית, אין לנו את התרחיש, למה שיצא מצב שבו אישה תקדש לבעלה? התרחיש בכלל לא מופיע. כאילו, באיזה מצב דבר כזה יכול לקרות? וכאן מה שכן מופיע, זה הגבלה של העניין הזה, מתי אישה לא יכולה לעשות את הפעולה הזאת של הקידוש. גם עוד מה שמופיע פה בהמשך, זה המשך של התרחיש, זה כאילו על בסיס המסורת הפסיקה המקובלת, מה קורה כאשר יש קטן שלא הגיע למצוות, ויש עוד תרחיש שלא מופיע, מה קורה כאשר האישה אין בעל, האישה לא יודעת לקדש בגלל שהיא אלמנה, כי היא לא יודעת לקרוא, כל מיני סיפורים כאילו על אישה כזאת חלשה, ויש איתה בן קטן, והוא כן יודע לקדש, מה היא תעשה, האם יכול, הקטן לא יכול להיות, כל מיני סיפורים כאלה. אבל בדרשה שאני אביא עכשיו, שזה באמת, זה שורה אחת, זה פחות 30 שניות, הוא לוקח את התרחיש הזה ונותן רק דבר אחד. ובדבר הזה שהוא נותן, יש לנו עיקרון הלכתי, את אותו עיקרון הלכתי, נשים מוציאות את האנשים מידי חובתם, והוא לא מצמצם את זה, הוא לא אומר מה קורה, זה לא צנוע, הוא פשוט אומר את הדברים. ואחר כך, הוא נותן את התרחיש. למה שדבר כזה יקרה? ברור שזה לא קורה אצל הרב עובדיה מלכתחילה, שאישה תרצה לקדש, הוא לא יקרה דברים כאלה. ואתה גם, לא, זה לא עוד. איש לא מרגיש טוב, אבל אז הוא חוזר על התרחיש שוב, ואנחנו תכף נשמע את זה, בעלה לא מרגיש טוב. מבחינה ספרותית, בהתחלה הסיפור סופר מנקודת המבט של הגבר, ששוכב על המיטה. ופתאום הוא מתחיל את הסיפור מההתחלה, והכל מטווח לנו דרך עיניה של האישה, כסוכנת דתית כשרה, שיש לה יכולת. בעלה לא מרגיש טוב, היא רואה את הסיטואציה, היא בבית, היא רואה שבעלה לא מרגיש טוב, הוא שוכב, והיא יכולה להוציא אותו לידי קידוש, חוזר שוב פעם, היא יכולה לומר את הקידוש. והוא יצא לידי חובה, מדין פעמי הכיוני. אז הוא לא עסוק בלצמצם את הסוכנות של האישה, כסוכנת דתית, הוא לא עסוק בלהגיד, ומה קורה אם היא לא יודעת לדבר, מה קורה אם היא לא יודעת להתפלל, עוד יותר להקטין אותה, אלא הוא מעצים אותה כסוכנת דתית כשרה, במיוחד מול הגברים שיקבלו אותה. האם יש פה פרוטו-פמיניזם חרדי? אולי, בואו נקשיב לזה רק דקה אחת, שתבינו את החשיבות של איך הוא אומר את זה, וגם יכול להיות שאולי תחלקו עליי בפרשנות, כי יכול להיות שיש שם עוד איזה נקודה מול הבא. שנשים מוציאות שתי אנשים מתחת חובתן. איש לא מרגיש טוב, בעלה לא מרגיש טוב, שוכב. והיא יכולה להוציא אותו מתחת חובה. היא יכולה לומר את הקידוש, הוא ישמע, והוא יוציא את החובה מדין שומע כעונה. קשור. אוקיי. אז מה אני רוצה להגיד בדוגמה המאוד קטנה הזאת? עכשיו, לפני ההרצאה, גם בדקתי בעוד מקומות שמדבר על דין קידוש, לדאוג בדיוק אם הוא עוד פעם עושה את ההחלפה הזאת כי זה באמת נסיח לפי תומו. זה ממש נסיח לפי תומו. הוא לא חיווה כמעט את זה. אז באמת, בכל פעם שמצאתי, הוא לא מזכיר את האיסור על האישה לקדש שלא מבני ביתה, ולדעתי, ואני באמת מאמינה בעניין הזה, הוא היה לו דמות הראייה הטובה, שהוא הדגיש אותה בכל הדרשות שלו, וצמצם את הדיבור על איזו אישה מסוכנת, לא כשרה, לא צנועה. כשהוא דיבר על אשת הבית, היא הייתה אישה כשרה, צנועה, עם סוכנות דתית ויכולת דתית, לעשות את הדברים שמותרים לה. זה לא פמיניזם, אבל אולי זה פרוטו-פמיניזם חרדי. שונש. אוקיי, עכשיו אנחנו עוברים לנושא הקצת, הייתי נורא מהירה ולא זה, אז אולי קצת קיצרתי, אבל יהיה בסדר. בכל מקרה נורא. עכשיו אנחנו עוברים לנושא שאיתו קצת פתחנו, וזה הנושא של המבטא. נושא המבטא אצל הרב עובדיה יוסף זה היה עניין הלכתי מצד אחד טהור. הוא סבר שהמבטא הספרדי הוא מבטא מדויק יותר, נכון יותר, ושכולם צריכים בעצם להתפלל לפי המבטא הספרדי. והמבטא האשכנזי באמת משובש, ואם אתה אומר את שם השם בצורה לא נכונה, וכל התפילות אתה מעוות, זה בעיה הלכתית. אבל הדבר שהכי הפריע לו והוא מדבר עליו כאן, זה שיש מסורת של פסיקה חרדית אשכנזית בארץ ישראל, פה עכשיו בישראל, שטוענת שאשכנזי לא יכול לצאת ידי חובת תפילה אם הוא הלך לבית כנסת ספרדי. ועל הדבר הזה, וואו, צריך לרפן אותו. מילא שהם ממשיכים לאחוז במה שהם קיבלו מאבותיהם, נניח, אבל להגיד שהתפילה שלנו היא לא קשרה? אוקיי, עכשיו, איך הדבר הזה מופיע? ביבי עומר. אז פה הוא ככה, נשאלתי מאברך תלמיד חכם מאחינו האשכנזים, שבילדותו חונך וגדל בבית הספר בארצנו הקדושה, במבטא ובעיגוי הספרדי, וככה הורגל להתפלל ולברך בעברה ספרדית.
וחד התית עורר אם הוא צריך לשנות מנהגו ולחזור להתפלל ולברך במבטא אשכנדי כמנהג אבותיו, משום אל תיטוש תורת עיניך, או יוכל להמשיך במנהגו הקודם ולהחזיק במבטא הספרדי. וכמו כן יש לשאול עוד עוד כנסת של אחינו האשכנדים שמתפללים וקוראים בספר תורה בעברה הספרדית, וישנם מערערים על כך וברצונם שיחזרו למבטא האשכנדי כמנהג אבותם. אז ככה מתחילה השאלה, ואז הוא כותב בכתיבה, ראיתי בשוב מנחת יצחק שנשאל אם מותר לשנות מבטא התפילה וקריאת ספר תורה כפי המבטא הספרדי שנהוג בארץ ישראל, ואלא לאסור לשנות המבטא בכל דבר שבקדושה. והדבר הזה זה טקסט מידעי אינפורמטיבי. אתם מבינים? זה טקסט שאומר מה דעת הרב עובדיה, בלי להגיד מה דעתו של הרב עובדיה לגבי הדבר הזה. וכמה הדבר הזה הוא לא רק עניין טכני הלכתי. ואז הוא נותן איזה סיפור שאמור לחזק את העמדה שלו, שהעידו על הגאון החסיד נתן אדגר מפרנקפורט, שהיה מתפלל במבטא ספרדי, ואז הוא מספר שהוא הלך לשם 3 שנים ולמד, ואחר כך למד להתבטא במבטא הספרדי, וזה היה מאוד חשוב לו. וכל הדבר הזה זה ציטוט, כמו שאתם רואים כאן, עד כאן תוכן דבריו. ואיך הדבר הזה נראה בדרשה, וכבר עשיתי לעצמי ספוילר כדי להקדים. עכשיו בואו נראה את זה. אני רוצה שתשימו לב בפרט לנושא הזה, שבמקום להיות הפוסק ששוקל עמדה כזאת מול עמדה כזאת, הוא הופך להיות זה שהוא בא בטרוניה כלפי, אנחנו נראה מי זה המנחת יוסף, כלומר, כל הדברים מתבהרים. שאשכנזי הוא הולך בקצת של הספרדים, ושומע קנאה ספרדית, יוצא את החבטו? לא, לא יוצא את החבטו. נגע רבי יוסף, יצחק וייס, בעל ספר מנחת יצחק, שהיה הבדלי של העדה החרדית. מה קורה? לא יוצא את החבטו. אז רבה, בוצו שלנו הוא האמיתי, הוא הנכון, הוא הישר. אז זה כבר, אמרו שלא יוצא את החבטו. ואני, בוצו שאשכנזי אמרתי להם, מדעמד יוצא את החבטו. תראו מה באמת אין לזה. ויתרד זה עשה מעשה לך את ההילה. הלך לידי רב שלמד אותו לנוסח הספרדי, ביטוי הספרדי. וישב אותו 3 שנים, כך כתוב. 3 שנים. עד שלמד היטב את הסגנון ואת הבטוי, להגיד חטא, להגיד עין, ולהגיד רש, כמו ספרדים. עד שלמד, והיה מתפלל. היה לו מניין קבוע בתכנסת. בתכנסת שלו, היה לו בכנסת פרטי, ולא יעבד את זה באף אחד, רק הוא. כמו כולם זה הם דברים בלעגי שפה. הוא אומר על חטא, והיה חטא, ועל עין עין, והיה אלה עין, חיית כל עין. כן? לכן הוא היה עומד, הוא בעצמו עובר לפני התיבה. לא נותן אף אחד לעבור לפני התיבה. הוא בעצמו, עד שנפטר. עד יום פטירתו הוא היה מתפלל ובעצמו הוא מחזן. ולשאירני, עכשיו תשאירים לא נכון. לא מודים על האמת. גם תימנים אני רוצה לומר. גם תימנים שספר אני חושבת שהחשיבות של להקשיב לשינוי הקל בין הכתיבה, זה לא כל כך שינוי קל, זה שינוי משמעותי בין הכתיבה ובין הדרשה, היא לא מחזיקה רק בשתי הדוגמאות הקטנות, זה מחזיק across the board, כמעט כל פסיקה. למשל הלכות סוכה, בוא נקשיב לו בדרשה, מה הוא אומר. בוא נקשיב, אני נמצא לך את הדרשה הנכונה. מה הוא אומר שם? מה הנימוקים? מה המנגינה? מה העלבון? מה הגערה? מה קורה שם? אתה לא תמצא את זה בטקסט, אבל בדרשה אתה אולי לא תדע את התשובה, אבל יהיה לך יותר אולי סברה או סברה נוספת, או חיזוק לאחת מהסברות שלך. אז... אופ, זה משהו פה עם הזה, אחרי הסרטונים, כאילו, הוא משתגע. לא נורא, זה רק, הנה. אוקיי. אז מה שראינו, ראינו כמה דברים. ראינו שימוש בפרודיה, שזה החיקוי של המבטא האשכנזי, ולא נכנסתי לזה לעומק, אבל יש בזה כל כך הרבה רבדים של אני שייך לקבוצה מסוימת, אבל אני שולט בתרבות של הקבוצה. דיברו על הרב-קוליות של הוא היה אמן, הוא היה אומר, מה, איך קוראים לזה? כיפה סרוגה, כיפה מסכה, כיפה מסורגת? כל המעברים האלה בין עבריות שונות, זה היה אומנות, וכל דבר כזה, זה הקיצה מפה והקיצה מפה והקיצה מפה. אבל זה הקיצה שאמורה לחזק את הקהל שיושב מולו, ולתת להם להרגיש בית. זה לא רק, הוא דיבר עם מי שבקהל. זה לא בשביל האנשים אחרי זה. אחרי זה ראינו את הראייה הטובה, סברה שיש מקום לחשוב על איזשהו פרוטו-פמיניזם, ואחר כך ראינו איך שבסיפור מעשה, כאשר הוא עצמו מככב בסיפור, הוא משנה דמותו מבחינה ספרותית וגם מבחינת הטענה. לכן אני ממש ממש הייתי שמחה לראות עוד חוקרים
עושים את הטירוף שאני עושה, ומפסיקים לתעדף באופן בלעדי את הקריאה ביבי אומר ביחד בצד, לא שזה לא חשוב, לא שזה לא, אלא פשוט במקביל, בנוסף, לעשות עוד דבר, ובפרט בדרשות שהן התקניות, מה שיש בענת אצל אבות יש גם ביוטיוב, באמת יש, ואני יכולה להראות, הראיתי פערים איך הוא מספר את זה, יש לי, מה, פה זה במחברת שלו, פה זה ופה זה שלוש דרשות שונות שהוא מספר את אותו סיפור שלוש פעמים עם הבדלים, וזה צריך חשוב להסתכל על הדברים האלה. ואני חושבת שפה דיברתי על עיון אולי ספרותי בהוראת ההלכה, אבל יש גם מקום לעשות עיון פרפורמטיבי, להסתכל על המבע הגופני, עוד דברים שמתרחשים בספרות שאפילו לא התחלנו לעשות את זה. אני רק אעיר הערה סופית, שזה היה הקושי לעשות את הדבר הזה, כי בדרשה שעוסקת בלכות סוכה למשל, חוץ מלכות סוכה יש שם עוד 17 נושאים, סיפור עם ומשה רבנו וזה וזה, וככל עוד אין קטלוג זה בלתי אפשרי. ובימים האלה אני עומדת איפשהו לעשות בכל מיני דרכים, לעשות קטלוג של הדרשות בעל פה שלו, כדי שיהיה אפשר למצוא. וזהו, ואני מקווה שזה יצליח, ותודה רבה.